שלום לכם. נסעתי במיוחד לסין, סין הנפלאה, אהובתי הוותיקה, כדי להביא לכם מתכונים סינים נפלאים שאפשר להכין ממוצרים שישנם בארץ. אחד המאכלים הפופולריים ביותר במטבח הסיני הם כיסונים מסוגים שונים. היינו במסעדת דימסאם נפלאה, ואני הולך להכין מתכון של כיסונים במילוי פרגיות, שאותם אני מגיש עם סלט אבוקדו ופומלה. את זה אני מגיש עם בירה הוגרדן, שיש לה ניחוח הדרי נפלא, שזה יתאים מאוד למנה. את כל המוצרים, אגב, קניתי בעינות ביטן. בואו נתחיל. יש לי פה 300 גרם פרגיות תכונות, מעט פטריות שיטאקי קטוצות, כפית וחצי של ג'ינג'ר, כפית של שום, שני בצלי שלוט קצוצים, שתי כפות בצל ירוק קצוץ, מעט פלפל שחור גרוס, ממש מעט מלח, כף אחת של רוטב סויה וחצי כפית של שמן סומסום. אנחנו פשוט שמים כלולית קטנה של מילוי במרכז כל עיגול. אנחנו מרטיבים את שולי כל עיגול במעט מים. הקיפול הראשון, אנחנו פשוט מקפלים את זה לחצי סהר ומהדקים היטב. מה שחשוב מאוד זה להדק היטב. אני פשוט עושה כפלפלים קטנים ומהדק אותם היטב, וככה נראה הכיסון המוכן. אני הולך להראות לכם פטנט, איך לטגן את החלק התחתון של הכיסונים, וגם להדות אותם באותה מחבת. אז קודם כל אני שם מעט שמן במחבת. כשזה מתחיל להזהיב קצת, אני אוסיף סנטימטר גובה מים למחבת. עכשיו אני מכסה את זה בנייר כסף. מה שקורה הוא שהמים רותחים ומעלים עדים, והעדים מבשלים את החלק העליון של הכיסון. כשהמים יגמרו ולא יהיו יותר עדים, השמן עדיין יישאר בתחתית של המחבת, ואנחנו נקבל כיסונים שהחלק התחתון שלהם שחום ופריך, והחלק העליון שלהם מעודה ורך. ולזה אני מכין מטבל קטן ומקסים ומאוד פשוט. אני שם מיץ מליים חד. ליים זה הבדוד הנפלא של הלימון שאני מת עליו, שתי כפות רוטב סויה ומעט שמן סומסום. אני מכין סלט אבוקדו ופומלה, סלט אסיאתי נהדר, ואני משתמש באבוקדו מזן ריד, שהוא זן שבשל בקיץ, חותך אותו לקוביות של כסנטימטר וחצי. אני מוסיף פומלה, פחות או יותר בגודל האבוקדו, מעט שום, כפית ג'ינג'ר, צ'ילי אדום קצוץ למי שאוהב חריף, מעט מלח ופלפל, ואת הרוטב אני מכין שתי כפות רוטב סויה, אני יוצק מיץ מליים אחד, וכפית אחת של דבש, בצל ירוק, קצוץ, מעל זה אני מפזר בשביל הקראנץ' שבבי שלוט פריחיים, והסלט שלנו מוכן. זו בירה בלגית, שיש לה טוויסט הדרי מדליק ונחמד, שלגמרי יתאים עם הסלט האבוקדו, הדרים, ועם הכיסונים. תהנו.